خيوم ما بابيزيل بابيزيل גילה מת התורייקה, אז אחון אמר לי, זילי גלה. זילי, לא זילי בבית ספר, זילי גלה ולעזור לו לגלה. אז אחונה זורי, זורי, מלאכנה כן תיאלה, אקלה אחונף תיאלה. דמזיל, מלאכת החטא. רבי רבי דמזיל. היי אלבלן בית חולים, אקלב חיטל וואו. ברוך השם, הכל טוב, הכל בסדר.